שלום לכם, ערב טוב. מיד נדבר על הריבונות, היא אוטוטו כאן וכל כך הרבה נעלמים. האם בעוד פחות מחודש תכיר מדינת ישראל במדינה פלסטינית? נדבר על זה, וגם מה קורה עם הריבונות בנגב, אחרי התמונות המקוממות אתמול מצאלים, שבהם רואים ג'יפים של, אפשר לקרוא לזה מיליציות בדואיות, מול ג'יפ צהלי. הוצא מכתב על ידי המח"ט של צאלים שמבהיר נהלים לחיילים, ותנחשו מה כתוב שם. שלחיילי צה"ל אסור לנהל מרדפים אחרי מי שגנבו מהם ציוד, כי הרכב עלול להתהפך. די מדהים. אנחנו נדון בזה מיד, וגם נשאל מה קורה כשגונבים לחקלאים פירות, האם הם כן יכולים לערוך מרדף. נדבר גם על איך ישראל מתמודדת עם התחזקות טורקיה במזרח ירושלים. נמשיך לעקוב אחרי הסיפור הזה שאנחנו עוקבים אחריו כבר די הרבה זמן. נדבר גם על הקורונה, עלייה במספר הנדבקים, בעיקר בירושלים. קרוב ל-7,000 תלמידים ועובדי הוראה נמצאים בבידוד ברחבי הארץ. מעל 40 בתי ספר נסגרו. נדבר על זה כמובן, וגם על ההכנות לעלייה לארץ של יהודים רבים ברחבי העולם בעקבות הקורונה. אנחנו יודעים שהייתה התעניינות מוגברת, ועכשיו אנחנו כבר שומעים על אנשים שמתחילים להתכונן לעלות לארץ, וכאן אנחנו לא שוכחים להודות על הטוב כשצריך. אז אנחנו נשמע גם בארצות הברית וגם פה מה קורה בעניין הזה. פותחים בענייני ריבונות ומשילות. שלום לחבר הכנסת אופיר סופר. שלום, ערב טוב. ימינה, אולי אתה תגיד לי, מה הולך לקרות ב-1 ביולי, אוטוטו? את באמת חושבת שמישהו יודע? מי כן יודע? אני לא יודע להגיד מה הולך לקרות, אני יודע, חושב להגיד שלדעתי צריך לדרוש ריבונות על בקעת הירדן, נשמח גם כן אם זה יהיה על מעלה אדומים, ואם נצליח להגיע לדבר כזה, זה יהיה מצוין. עכשיו, למה אני מציע את זה? כי אני חושב שיש קונצנזוס, גם מימין וגם משמאל, על השטחים האלה. חבלי הארץ, גם בקעת הירדן וגם על אדומים, אפשר למצוא לזה קונצנזוס רחב. הרי ההתנגדות מגיעה מצידנו, נגיד מהצד היותר ימני, והיא מגיעה גם מהצד היותר שמאלי. אז בואו נשאיר את השטח שבמחלוקת במחלוקת. נתניהו רוצה לעשות טוב לישראל, טראמפ רוצה לעשות טוב לישראל. בואו נחיל ריבונות שם. אבל אתה מימין אמור להגיד, בואו נחיל ריבונות על כמה שיותר אחוזים מהשטחים המוצעים לנו. אני אגיד את זה כשהמשמעות תהיה רק החלת ריבונות, אבל כשהמשמעות היא תוכנית להקמת מדינה פלסטינית, לא משנה איך תקרא לזה, אבל עסקת המאה היא כוללת את הכל כעסקה, כדיל, כפי שנוהג הנשיא טראמפ לומר, אז אני לא בעד. אני חושב שלהפך, ככל שאנחנו רואים שיש התעקשות על תכנון הפרטים של המפה, ויש ניסיונות להחליף מפות, אבל אין באמת חילול. זאת אומרת, בסופו של יום, כשמתעקשים על הפרטים, זה אומר שמישהו מתייחס למפה הזאת בצורה רצינית. כן, גם בתוך המפה של האמריקאים כתוב, יש מובלעות ישראליות בתוך השטח הפלסטיני. כשאתה אומר מובלעת, זה ברור למה הכוונה, מצד אחד. מצד שני, אנחנו כל הזמן מדברים על מפות, זה כך יראה, זה לא יראה כך, אין מפות, יש מפות. הרעיון הוא די ברור, והמפה הזאת אגב שאנחנו רואים תוך כדי, זאת מפה שהכינה מועצת יש"ע על בסיס נתונים שהם אספו, זה לא מפה רשמית. המפה הרשמית היא מה שהוצג אז בוושינגטון, מפה מאוד סכמטית, לא נכנסת לפרטים. השאלה היא, איך נלחמים? המפה הזאת מאוד נכנסת לפרטים. המפה הזאת, אבל זאת מפה של מועצת יש"ע. כן, זאת לא מפה נכון. של מי שמגיש את התוכנית. כן, אבל אנחנו מבינים שאלו הפרטים, והפרטים פה הם נוראים. הם פרטים שמדברים על יישובים שאמורים להיחנק למוות, מדברים על נתיבי נסיעה מוזרים לחלוטין, מאוד מאוד לא מעשי כל מה שקורה שם, מנתקת את הרצף ההתיישבותי, היא בעצם מסרטטת את המדינה הפלסטינית. אני מציע שניתן דוגמאות, כי לפעמים כשאומרים כן, נגיד, יישובים כל יישובי גב ההר, יישובי גב ההר, איתמר, אלון מורה, הצירי הירידה, לאיתמר ייסעו דרך דרך בקעת הירדן כן. בעצם. נכון, ואותו דבר קריית ארבע, לערך באר שבע. זאת אומרת, לא יהיה חיבור בין קריית ארבע, לא יהיה רצף התיישבותי בין קריית ארבע לירושלים. אין לך ששות. האם אתה יודע שזה מה שהולך לקרות ממש בעוד חודש? אף אחד לא יודע, אבל אפשר לקרוא את השפה. עכשיו, אני אומר, כשאני חוזר לרעיון של הריבונות על בקעת הירדן, ואולי טיפה יותר, אני מזכיר שזה מה שאמרו לנו ביום שעשו את כל החגיגה, כשהציגו את התוכנית במהלך הקמפיין, אז כולם דיברו על ריבונות בבקעת הירדן, תוך 3 ימים, תוך שבוע, כן יקרה לפני הקמפיין, זאת אומרת, במהלך הקמפיין, לא, אבל זה היה הדיבור. ואחר כך דיברו על פעימה שנייה. איכשהו קרה איזשהו סיבוב פרסה,
והסיבוב פרסה הזה מדבר על הכל, על פעימה אחת, ועם כל הדברים הקשים, עם כל הפרטים המאוד בעייתיים האלו, וזה מאוד צריך להטריד אותנו. עכשיו צריך להגיד... עכשיו אני אשאל אותך, מה אתה יכול לעשות עכשיו מספסלי אופוזיציה כדי להשפיע על התוכנית, ומה היית יכול לעשות אם היית בקואליציה, האם זה גם קשור למיקום שלך בתוך הכנסת? שמספסלי האופוזיציה אני יכול לומר את הדברים בקול צלול וברור. חבר'ה, הקפה הזה מלוח. אני אומר קפה מלוח, כי... לי זה בסדר, יש לי רק מים, זה בסדר. אמרתי במכתבי יוני, הוא כותב שם שהוא יצא מסרט, כי הסרט היה גרוע, וזה כמו להיכנס לבית קפה ולשתות קפה מלוח. אז אמנם שילמנו, ואמנם התאמצנו, ואמרנו ריבונות, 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 אבל בסוף אנחנו רואים פה אוסלו, בסוף אנחנו רואים פה תוכנית פלסטינית. אז בואו נצא, אני רוצה לדבר בקול ברור, להגיד לא לזה התכוונו. אתה חושב שנתניהו לוקח אותנו לאוסלו? שמה? נתניהו לוקח אותנו שוב לאוסלו? אני חושב שזה מתכתב עם נאום בר אילן. יכול להיות שהוא לא מתכוון, אבל לשם הוא הולך. אני לא רואה משהו אחר. מעניין. גם בגין לא התכוון לדבר על אוטונומיה כנראה, אבל בסוף הוא נאלץ לחתום על איזושהי טיוטת הסכם אוטונומיה. וכשאנחנו גדלנו ואמרו לנו, מה אתם רוצים? בגין חתם על זה הרבה לפני כן. כן, בגין גם חתם על ריבונות ברמת הגולן, שזה בעצם מה שאתם מבקשים שיקרה, כלומר להכריז באופן חד צדדי על החלת ריבונות, בלי לקחת את כל החבילה, כל העסקה. טוב, אני רוצה לצרף לדיון שלנו עכשיו את סגן אלוף במילואים קיני טורפז, איש חינוך, חבר קיבוץ כפר עציון, ועם שניכם לדבר על נושא הריבונות. עכשיו לא נדבר על ישראל הגדולה, מה שנקרא, אלא ממש ישראל הקטנה, וזה מה שקורה בנגב. אנחנו ראינו אתמול תמונות שאולי אנחנו יכולים שוב לראות אותן, מאוד מקוממות, של ג'יפ צבאי שנוסע, ניסה ככל הנראה לנהל מרדף, זה מה שאנחנו מבינים, אחרי כאלה שגנבו ציוד, ובסופו של דבר זה פשוט נראה כמו מיליציות בדואיות של, שחוסמים אותן. אופיר, בוא תתייחס אתה קודם ואחר כך קיני. כן, אנחנו רואים בנגב, לא מהיום דרך אגב, איבוד שליטה מוחלט בכל מה שקשור למשילות. אגב, יש לנו זחילה לא פשוטה בעניין הזה גם בגליל, אבל בנגב זה כבר קטסטרופה. אנחנו מדברים על פרוטקשן, מדברים על גנבות, וגם על נסיעה של אנשים חמושים. לפני חודש וחצי שלחתי מכתב לשר ארדן על העניין הזה, על... אתה רואה ממש אופנוענים שבועטים בניידת משטרה, ניידת תנועה, והכוחות הביטחון, משטרת ישראל, צה"ל, עומדים חסרי אונים נוכח הגניבות במחנות. עכשיו, בסוף זה לא עניין שמחת כזה או אחר. זאת אומרת, בוא לא נהפוך את המחת או את המגד כאן לאיזשהו שין גימל. יש כאן אני עניין... אני לא רוצה להפוך, אבל בכל זאת, גם כדי שהצופים שלנו יבינו, בעקבות הסערה אתמול, וגם בעקבות האירוע עצמו, מוציא מפקד בסיס צאלים, הנחיות לחיילים, והוא אומר ככה, תפקיד הצבא אינו למנוע גנבות ולא לבצע מרדפים, לא יבוצע מרדף אחרי בדואי, מרדף אינו סכנת חיים, בהיבט התהפכות וכו' וכו'. אתה גם מגד במילואים. משפט כזה בעיניי זה כמו לומר, תשחקו רק הגנה ולא התקפה במשחק כדורגל, אין דבר כזה. מי שרק מגן, תמיד יפסיד. ואני חושב שאנחנו רואים פה מול העיניים שלנו אובדן ריבונות אמיתי, קודם כל של צהל על השטחים שמופקד עליהם. הייתי מ-MMP ומגד 20 שנה בשטחי צהלים. ההנחיה שלי לחיילים שלי הייתה חד משמעית. לא גונבים כלום ועושים הכל כדי למנוע גנבות. ולצערי אני חושב שרוח המפקד פה, כמו שאנחנו שומעים מהמכתב הזה וממקומות נוספים, קצת מדרדרת, קצת נחלשת. אנשים התבלבלו. סליחה שאני אומרת, זה פשוט נראה כמו, איך, יש מילה יפה לקסטח. זה מה שזה נראה, כלומר, הוא מפחד שהם יתהפכו תוך כדי נסיעה. אני רואה פה יותר מזה. זה אמורים להיות חיילים שנלחמים במלחמה. נכון, יש כאן, אני חושב שהמסר לחיילים, קודם כל שהמפקדים בשטח, אני מכיר מפקדים במילואים, מגדים כמוני, שהמסר שלהם לחיילים הוא כמו שלי. מה שלא יהיה, לא יגנבו לכם כלום. וזה הכי חשוב. ואם מפקד הוציא מכתב כזה, אז זה טעות, הוא צריך לחזור בו. ויש פה משהו הרבה יותר רחב. מדינת ישראל צריכה להחליט אם היא לוקחת אחריות על השטחים שלה או לא. גם בקיבוץ שלי בכפר עציון יש גנבות, ואנחנו אנשים מתוך הקיבוץ, עשרות, מתנדבים כל שבת לשמור בהתנדבות במקום, רודפים אחרי גנבים. רק אתמול בערב הייתי במרדף כזה אחרי ארבעה גנבים שנכנסו לנו למטה, וזה בדיוק אותו דבר. אם אתה לא מוותר, אם אתה נלחם על הדובדבנים שלך עד הדובדבן האחרון, אז גם לא יבואו רוצחים אחר כך, זה מאוד פשוט. כלומר, זה מתחיל, אתה אומר, אפשר להסתכל על זה כמו בעיה של גניבת ציוד.
קרמלה מנשה פרסמה, עבד, נעלם ציוד בשווי של 400,000 שקלים, חיפשו את זה, לא מצאו, וייערך ברור. ברור שזה נגנב, האדמה עוד לא פצתה את פיה בנגב, אבל אתה אומר, זה לא רק עניין הציוד, זה הרבה יותר מזה. נכון, כשלחייל שלי נפל עכבר מג'יפ באמצע אימון, אז כל הגדוד הפסיק, ונסענו, והלכנו ברגל מאות חיילים, עד שמצאנו אותו. כי זה קודם כל ערך, שמירה על ציוד בצהל. אחר כך זה שמירה על קרקעות. אנחנו מבינים שקרקע זה דבר קריטי. ואם מסתובבים לנו בתוך שטחי האימונים, ואם יחסים לנו לתוך המטעים, זה אומר שאנחנו לא הריבונים בשטח. עכשיו, אני חושב שזה אלף בית של מדינה. מדינה צריכה לדעת להגן על הקרקעות שלה, להגן על החקלאים שלה, וגם כמובן להגן על החיילים שלה, ואם לא יודעים להגן על עצמם, זה חמור מאוד. וכמו שאתה אומר, אנחנו, יש לנו את התמונות מהדובדבנים של כפר עציון, צריך לומר, אנחנו באותו קיבוץ. כאשר אנשים, שכננו, כן, מרגישים מספיק בנוח כדי לבוא ולקחת דובדבנים, ובאמת, אתה וחברים אחרים לא הלכו והתמודדו מולם, זה עלול להיות גם מסוכן. חד משמעי, זה מתחיל בגנבים, ממשיך למבריחים ומגיע לרוצחים. בסוף עשרות חברי קיבוץ וגם חיילים, צריך לומר, ביחד, בשיתוף פעולה, אתמול בלילה וגם בלילות נוספים, מסתובבים בשדות, מונים גנבות, כשחודרים אלינו לקרקעות, אנחנו רודפים אחרי הגנבים. שבוע שעבר גם תפסנו כמה מתוכם. אסור לפחד במצב כזה, ואני אומר שוב, מי שיוותר במקום אחד, ימצא את עצמו בלי כלום. ככה אני מבין. אני רוצה לצרף לדיון שלנו את קובי פינקלר, הפרשן הצבאי שלנו. שלום, קובי. קובי, שומע? לא, אז ננסה שלום, שרה. שומע עכשיו. קובי, מה קורה בצבא? אני מבינה. שומע. אוקיי, אנחנו שומעים שיש איזשהו ניסיון. אני שומע אותך, שומע אותך, שרה. אז אני אדבר. אנחנו מבינים שיש ניסיון של הצבא גם לייצר איזשהו שיתוף פעולה עם המשטרה, כדי שהמשטרה תיכנס לתמונה, וזה לא יישאר רק בעיה של הצבא. מה אתה יכול להגיד בעניין הזה? כן, קודם כל בוא לדבר על האירוע הספציפי הזה. לא מדובר בתוך השטח של בסיס צאלים. מדובר בשטחי אש שנמצאים הרחק מחוץ לבסיס הזה, כך שהם לא פרצו לבסיס עצמו. נשים את הדברים הללו על השולחן. דבר שני, מדובר בחיילים של חטיבת הנחל שפעלו בצורה נכונה. ברגע שהמפקדים בשטח, שהיו מחוץ כאמור לבסיס, הרבה רחוק מן הבסיס, והם הבחינו שהם מתחילים לבוא לשם בדואים שמנסים לפגוע בהם, מנסים לגנוב ציוד תוך כדי כך שישנה פעולה של צהל בשטח, אימון. הם החלו במרדף אחרי אותה קבוצת בדואים, וכאשר היו בפעתי הכפר הבדואי, דרג'ה הזה, אז התקיפו אותם עשרות בדואים, אותם תמונות לא נעימות שראינו. לכן הבוקר הזה פונה סגן הרמטכ"ל אלוף אייל זמיר לסגן המפכ"ל, והם מנסים לתאם יחדיו פעולה משולבת. למור, המשטרה תיכנס לאותם מקומות, כולל מרדפים, כולל מעצרים, שבהם פועלת הכנופיה הבדואית, והיא פועלת בכל היישובים בנגב. הבוקר קיבלתי מידע מהיישוב להבים, למשל, שהבדואים שם באזור משתמשים ברחפנים כדי לפרוץ לבתים, כדי לגנוב ציוד. זו בעיה מרחבית של כל הנגב, מתמודדת איתה, או לא מתמודדת איתה, מדינת ישראל כבר הרבה מאוד שנים. באשר לנושא של הצבאי, כאמור, הסיכום היה בצורה הזאת, ישנה ירידה משמעותית באשר לנושא הגנבות בבסיסי צה"ל, ואחת הנקודות המרכזיות שהרמטכ"ל כוכבי שם לו ליד, ואיתו ישב גם על האלוף אייל זמיר, הייתה הנושא הזה, בדיוק הנושא הזה, של מניעת גנבות ציוד מבסיסי צה"ל. קובי פינקלר, תודה רבה לך. אופיר, מה אנחנו יכולים ללמוד מזה? והזכיר בעצם שזמיר נפגש גם עם מפכ"ל המשטרה, בעצם ניסיון לעשות שיתוף פעולה. אני חושב שהכותרת הזאת היא כותרת עצובה. זה אומר שהסימון לא נפל. אם משאירים את זה לסגן הרמטכ"ל וסגן המפכ"ל, זה אומר שיש פה תקלה. מי שצריך להיפגש היום או אתמול זה שר הביטחון ושר הבט"פ בראשות ראש הממשלה, ולסגור שינוי מדיניות. הייתי אומר בכלל כינוס קבינט ולגמור את האירוע הזה, אבל כן, יכול ראש הממשלה, שר הביטחון ושר הבט"פ להחליט מה הקונספט,
מה השינוי הנהלי עבודה? כי בסוף יש כאן בעיות חוקיות שחיילי צהל לא יכולים לפעול בשדה אזרחי, זה דבר שהוא בעייתי, אבל אפשר וצריך להגיע לפתרון, ואם צריך לעשות כאן חקיקה מהירה, אז צריך לעשות כאן חקיקה מהירה, הסימון צריך ליפול. אחר כך יש עוד לבנות שאפשר לדבר עליהן בכלל, לגבי כל הנושא, סוגיית הבדואים בנגב. כן. אבל זה הדבר המיידי שנדרש לעשות כאן ועכשיו. קינלי, אנחנו מדברים על, על הגניבות האלה, וזו תופעה חמורה, שכמו שאמרת, פוגעת בריבונות שלנו בנגב. וצריך גם להגיד, הניסיונות של מדינת ישראל בשנים האחרונות, להיכנס לכפרים הבלתי מוכרים, לייצר יישובים חדשים, כל הדברים האלה נתקלים לא פעם בהתנגדות מתוך הבדואים, שהם הולכים כנגד האחים שלהם. כלומר, זה גם צריך להיות אינטרס של החברה האזרחית הבדואית להיפטר מאותם עבריינים. אני חושב שיש כאן שני צדדים באמת. קודם כל, נאמר אלמלא אימת מלכות, איש את רעהו חיים בלעו. יש כאן בעיה שהמלכות, במקרה הזה המשטרה, לא מקבלת בעיניי, לא עושה את העבודה שלה, לא מקבלת כנראה גם את האמצעים לעשות אותם, וזה בצד של המדינה. בצד של האזרחים, נכון, אני חושב שבסופו של דבר חברה שמאפשרת לדברים כאלה לקרות, חייבת להתעורר ולעשות מעשה. עכשיו, במקרה בדרך לפה, דיברתי עם בדואי מרעת, שנותן שירותים באחד מבתי הספר שאני מנהל. ובאמת, אני חושב שהרבה מאוד מהבדואים בנגב קוראים לנו, מדינת ישראל, ואומרים, תעזרו לנו פה. כלומר, יש פה מקום לחיבור של כן. מנהיגות אזרחית, למרות שאני מרגישה שלפעמים זה... כי הם מדברים בשני קולות. נכון. ואנחנו צריכים לדעת כמדינה להתחבר לקולות המתונים, להתחבר לאלה שרוצים את החיים השלבים שלהם, ולעזור להם להילחם ולהוקיע מתוכם את הגנבים. כי ככה זה בכל מקום. כן. בסופו של דבר, רוב האוכלוסייה רוצה לחיות תחת גפנה ותהנתה, ומיותה צריך לטפל בה ביד חמורה. כן, אני הזכרת גם את הגליל, אתה גם איש הגליל, והדברים האלה הולכים ולצערנו, ברגע שהם לא נעצרים כשהם קטנים, הולכים ומתפשטים. אני מבינה שחברת החשמל... לא יכולה למשוך קווי חשמל, כי גונבים להם את השנאים, ולמקורות גונבים וכולי. איך אתה רואה את זה בצפון? כן, ויש, קודם כל אני חייב לומר שאתה נוסע לא פעם ועוקפים אותך בפרעות, בריונות, ואני אומר, זה לא אירוע שקורה פעם באיזה, זה קורה, כי יש בריונות על הכבישים בצפון. עכשיו זה זוחל, עדיין לא מסתובבים שם חמושים. אבל להיכנס לרשויות מסוימות, אז אנחנו יודעים בדיוק מה קורה שם. זאת אומרת, אירועי ירי בטובה, זה לא דבר שהוא לא קורה. Mm-hmm. ובסופו של יום, אם אנחנו לא נעצור את הדברים האלה כשזה קטן, את הפרוטקשן שהולך ומתפתח ומתפתח ומתפתח, אז כן, אז נגיע למה שהגענו בנגב, וזה, וגם בצפון, זה לא כזה קטן. חבר הכנסת אופיר סופר, קינלי טורפז, תודה רבה לשניכם שהייתם איתי. תודה רבה. אנחנו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. עכשיו לעניין הבא, התנהלות לא ברורה של מדינת ישראל. מצד אחד, אנחנו ממשיכים להעביר כסף לרשות הפלסטינית, לא מקזזים משכורות מחבלים כמו שכבר תכננו לעשות את זה מזמן. מצד שני, היום כוחות הביטחון נכנסים לבתי מחבלים משוחררים כדי להחרים להם כסף. איתנו ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים שלנו, שלום. שלום. קודם כל תתאר מה קורה, מה קרה היום, מה המשטרה עושה. היום נכנסו כוחות משטרת מזרח ירושלים לביתו של מג'ד ג'ומעה, אחד מאסירי החזית העממית, שישב מספר פעמים בכלא, והחרימו סך של 8,400 שקלים. אירוע דומה היה בפברואר האחרון, אז משטרת ירושלים נכנסה ללמעלה מ-10 בתים, והיא החרימה או שווה כסף או כסף מזומן. שבעצם מה הצו שלצורך העניין מתיר להם להיכנס ולעשות את זה? מצוין. המשטרה הציגה בפני כל אחד מהאסירים האלו צו שאומר שעל פי בדיקה שערכנו, מצאנו שסך הכסף שקיבלת כמשכורת מהרשות ב-2019 עמד על כך וכך, ולכן בהתאם אנחנו חולטים או מחרימים כספים בגובה הכסף. כיוון שאנחנו לא מוכנים שהרשות הפלסטינית תממן מחבלים. אם נדייק, משום שבדצמבר 2019, שר הביטחון נפתלי בנט חתם על צו שאומר שאנחנו גם נחרים כספים שכבר הועברו אל האסירים. יפה. או עכשיו... גם אסירים ביטחוניים בישראל, או גם אסירים ביטחוניים בשטחי הרשות. אוקיי, אז זה ברור. אנחנו לא רוצים שהם יעבירו כסף למחבלים. אם הם יעבירו, אנחנו לוקחים. מצד שני... יש חוק במדינת ישראל שאנחנו, כן, הממשלה חוקקה,
שאומר שאנחנו לא נעביר כספים לרשות הפלסטינית, או שאנחנו נקזז את מה שהם מעבירים למחבלים, הם ממשיכים להעביר למחבלים, ואנחנו לא מקזזים. נכון. בשנת 2019, ישראל נקטה מהרשות 502 מיליון שח מדי חודש את הסכום הרלוונטי, משום שב-2018 ישראל מצאה שזה הסך שהוא עבר למשפחות המחבלים. כעת, 2020, כבר באמצע השנה, למרות שאנחנו יודעים מהו סך הכספים שהוא עברו בשנה הקודמת, ב-2019, עד לימים האחרונים, ממשלת ישראל לא החליטה מהו הסכום, והיא לא אישרה לנקות אותו מדי חודש. יתרה מכך, היא גם העבירה לרשות ממש בימים אלה, את אותם 800 מיליון שקלים כהלוואת קורונה, כדי לחזק את הרשות על פי טענותיה, לאור ההוצאות שמשבר הקורונה גרם לרשות. אגב, כשנותנים הלוואה לרשות הפלסטינית, יש איזשהו דף שחותמים כל חודש כמה הם מחזירים, או שזה הלוואה ולא צריך להחזיר? 800 המיליון האלו, אז אני אגיד לך מתוך משרד האוצר, 800 המיליון האלו הם ינתנו בארבע פעימות, בארבעה תשלומים, כהלוואה לשנתיים, 0% ריבית, גרייס, פטור של חצי שנה, וממקורות במשרד האוצר, גם ברשות הפלסטינית, זו הלוואה שתהפוך למענק. למה? למה משמשים ה-800 האלו? הרשות מקבלת בכל חודש מישראל כמעט חצי מיליארד, 500. משום שכעת ההכנסה של הרשות ירדה, והיא מגיעה ל-300, ל-400, תמיד יקחו את החלק מתוך ה-800, ישלימו שמדי חודש זה יעמוד על חצי מיליארד, ויעבירו לרשות. מה שאומר שכאשר שאר הכספים יועברו, ישראל לא תנקה. היא תשמור תמיד על חצי מיליארד שקל בכל חודש. אני שואלת את עצמי מה אני צריכה לעשות כדי לקבל הלוואה שתהפוך למענק וללא ריבית. להתאמץ. להתאמץ, אה? להיות ממש בעד מדינת ישראל. כן. טוב, נשים ציניות בצד, זה באמת מאוד מעצבן. אולי גם נציין שלפני חודש שידרנו כאן את הלחץ על הבנקים הפלסטינים, מטעם מערכת הביטחון, מה שהביא את הבנקים, לא את כולם, חלק מהם, להורות למשפחות האסירים לסגור את חשבונות הבנק. כלומר, נכון הבנקים הפלסטינים חוששים מחרמות בינלאומיות שיקרו עליהם, ובעצם לא מאפשרים למשפחות של מחבלים להחזיק שם חשבונות. אותה משפחות מחבלים ואסירים, כמובן שהקימו כל צעקה גדולה, הרשות הפלסטינית הבטיחה שבתוך חודש נמצא פתרון, נכון לאתמול שלשום, אין עדיין פתרון. עוד מספר ימים, חמאס מקבל מזומנים במזוודות, אולי שיעבירו במזוודות ומתחת למזרון, או שאז הם מפחדים שיבואו להחרים את הכסף. השגריר הקטרי יבקר בעזה בשבוע הבא, וגם אז יעברו כספים. טוב, ברוך, אנחנו דיברנו לפני מספר ימים על השתלטות הטורקים על מזרח ירושלים, והנושא הזה חשוב לנו, אנחנו רוצים לעקוב אחריו, ומאור צמח, יושב ראש ארגון לך ירושלים, נמצא איתנו, ערב טוב. אז ברוך סיפר לנו על בעצם הטורקים מגיעים למזרח ירושלים, בעיקר פועלים בתחום האזרחי של תחומי הרווחה, כדי ליצור זיקה בין תושבי מזרח ירושלים לבין טורקיה. מה אתה יכול להוסיף לנו? אדורן בעצם מנסה להוביל מאז פתיחת השגרירות האמריקאית בירושלים את הנושא הזה של ירושלים מוסלמית, ואת כל ההובלה בעולם הערבי בנושא הזה. הוא משקיע לא מעט כספים, בעיקר בתחום האזרחי, קרי, החל מחלוקת כספים לנזקקים, ארוחות, חלוקת מזון, חלוקת בגדים, שיפוצי בתים. אני זוכר שסיפרת לי בקיץ על קייטנות, למשל. קייטנות, משלחות נוער לאיסטנבול בנושא של ספורט, המון המון השקעה אזרחית, כדי להכשיר את הלבבות בעצם לקבלת הדורן, גם כאיזשהו דריסת רגל בהר הבית, וגם הנה הדורן, הסולטן המוסלמי, הסולטן הטורקי, חוזר לירושלים, מה שנקרא דאווה, הכשרת הלבבות, לקבלת המסר, ובעצם לתת הדורן דריסת רגל בירושלים. האם ישראל מנסה לדחוק את ארדואן בניסיונות האלה, או שפשוט מאפשרים לו, יש איזשהו וקום ואליו נכנס... צריך להגיד ביושר שבמהלך 2019 היו לא מעט פרסומים בתקשורת בעיקר, של גורמים טורקיים או רשמיים ממלכתיים, או של עמותות טורקיות, שהתלוננו על הקשיים שמערים בפניהם משרד החוץ הישראלי. מה טבעם של הקשיים אני לא יודע, אבל כפי הנראה, ואני יכול לומר לך משום שהשתתפתי באחד הדיונים בנושא הזה, בוועדת הפנים של הכנסת, אז תחת יואב קיש, ואני יכול להגיד לך שמאז שהתקיים הדיון הזה,
התרבו התלונות של הטורקים על הצרת צעדיהם בידי ישראל. אבל האם זה הביא להדרה או להסרה של הנוכחות הטורקית? לחלוטין לא. אני יכול לספר לך, רק באחרונה, רק באחרונה, זה מדהים. הטורקים שלחו נציגים עלומים לרוב הארמני, כדי לדרוש מהארמנים, ממספר משפחות, להתכחש לשואה הארמנית. בצד ענישה גם רכשו נכס. נכס ארמני נרכש במסווה על ידי מוסלמים במימון טורקי. הם ממש עושים גאולת קרקעות? חד משמעי. יש לפחות נכס אחד שנרכש ברוב הארמני על ידי הטורקים. וואו, אז יש למי שרוצה, לעמותת עיר דוד לצורך העניין, שמנסה לעשות גאולת קרקעות, אז אם כך יש לה מלחמה אל מול טורקים. אמר ארדואן, אם לא נשלוט בירושלים, לא נשלוט במכה. מאז הסלוגן הזה מופיע ברבה מאוד תמונות שלו באתרים. אגב, בגרפיטי במזרח ירושלים, כבר נמחקו לאחרונה, היה רשום אל-קודס אל-איחווניה, ירושלים של האחים המוסלמים. כך צריך לראות את הסיפור הזה. כלומר, ארדואן מחזק את האחים המוסלמים. ודאי, תומך בעזה. לא רק כדי לחזק את עצמו, את הסולטן, אלא כדי לחזק את הגורמים הקיצוניים יותר, האסלאמיסטים. ארדואן תמך במורסי במצרים, ארדואן תומך עדיין בחמאס ברצועת עזה, בוודאי. ואת כל זה אנחנו אומרים, כשבין ישראל לטורקיה יש פריחה כלכלית מדהימה. כן, זה באמת מדהים לראות. יחסי הסחר בין ישראל לטורקיה רק הולכים ועולים. 2019 אנחנו מסיימים 6 מיליארד דולר יחסי הסחר בין ישראל לטורקיה. בתקופה האחרונה, בקורונה, שר האוצר הטורקי בפורש באינדולו, ברשת הטורקית, הצהיר שיש פריחה ענקית. ישראל חיפשה שווקים חדשים ואלטרנטיביים לסין, ומצא אותם בטורקיה. הבאנו גם מוצרי צריכה במאות מיליוני דולרים בתקופה האחרונה. אדורן מחזיק את המקל בשתי אצבעות. מצד אחד נהנה מהסחר הישראלי, אנחנו מדברים על יחס של 6 מיליארד דולר, שמתוכם ישראל מייבאת במיליארד דולר, ואנחנו מייבאים ב-5 מיליארד דולר ומייצאים במיליארד. אז מה אתה חושב שצריך לעשות? תראו, אני אגיד, אני חושב שישראל צריכה בסופו של דבר להגדיר לעצמה את המטרות בירושלים. אז ככה זה על הר הבית, ככה זה על כל השליטה בירושלים. המטרה היא בסופו של דבר ירושלים מאוחדת בריבונות ישראל. זה המטרת על, ולפי זה לפעול. כל מיני סיסמאות של לשמור על הסטטוס קוו, לשמור על שקט, זה דברים שהם נכונים לכאן ועכשיו, לא אסטרטגיים. אנחנו פשוט עוצמים עיניים. אנחנו לא מסתכלים בלבן של העיניים של הבעיות של הריבונות שלנו. באייטם הקודם דיברנו על הריבונות בנגב ובגליל, עכשיו אנחנו מדברים על הריבונות בירושלים. אנחנו תומנים את הראש בחום. אנחנו מסתכלים וחושבים מה הגויים יגידו. אנחנו לא חושבים מה נכון למדינה היהודית, למדינת ישראל. ברגע שנגדיר לנו מה חשוב לנו מבחינה ריבונית, בירושלים, בנגב, בגליל, ולפי זה נפעל, הרבה דברים יבואו על פתרונם, ויבואו טוב על פתרונם, כי אנחנו יודעים מה לעשות. ברוך, אתה חושב שיש איזשהו מנוף לחץ שאנחנו יכולים להפעיל? ישראל וטורקיה חתמו על הסכם פיוס. אחרי מה שקרה במרמרה, אגב, משט נוסף היה אמור להתקיים ממש לפני שבוע. משט נוסף, הוא נדחה בגלל הקורונה. חמאס דיווחה באתר שלה שבעקבות לחץ ישראלי לפני כשנה בערך, חלק מראשי חמאס עזבו את טורקיה ועברו ללבנון. כלומר, יש מנופי לחץ דיפלומטיים. אבל ששון נדמה לי שהתארחתי פה אצלך ודיברנו בנושא הזה, ואז ברשתות כתבו לנו, מה אכפת לכם? הרי זה לא טרור, טעות. טיקה היא מוסד אונרה הטורקי, אם תרצי, T-I-K-A. ראש טיקה בעזה היה חבר בזרוע הצבאית, נעצר על ידי ישראל, מחבל. לפני, בינואר 2017, ביקר כאן במסגרת תיירות הג'יהאד. התיירות הטורקית לירושלים מכונה בשם תיירות הג'יהאד. ביקר כאן פרופסור מאיסטנבול בשם ג'מיל טקלי. כאשר הוא הצטלם בהר הבית עם המשלחת של הפרופסורים, כאשר הוא חוזר לטורקיה, הוא נעצר בנתב"ג על ידי השב"כ הישראלי, כעבור כמעט חודש הוא משוחרר, כנפי הנראה בתאום, לטורקיה מחדש. ג'מיל טקלי, ואנחנו עשינו תחקיר שגילה מי הוא, ג'מיל טקלי אפשר למשוחררי שליט להתבסס בטורקיה, כמפקדה של החמאס, השאר עוד יסופר. טוב, אני א' מודה לך ברוך וגם לך מאור על הדברים. אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב, זה איכשהו נמצא מתחת לרדאר של ערוצי תקשורת אחרים, ואני חושבת שמאוד מאוד חשוב שאנחנו עוקבים אחרי העניין הזה. והדבר השני שאני שמחה לשמוע זה שיש לנו עוקבים ברשות הפלסטינית שגם מעירים לך מה אמרת בערוץ 20, שזה יפה, אנחנו מזמינים אותם להצטרף אלינו. מאיר צמח, יושב ראש ארגון לך ירושלים, ברוך ידיד, תודה רבה לכם.
הפסקה קצרה לפרסומות, מיד אחר כך עדכוני קורונה, כבר חוזרים. שבנו אליכם, עכשיו אנחנו בענייני קורונה, האם אנחנו ממש בעיצומו של גל שני, חס וחלילה, כ-130 חולים ביממה האחרונה, לצערנו, רוב החולים מירושלים, ואנחנו רוצים להתעדכן, כתבנו הלל ביטון רוזן, נמצא עם דוקטור יאן מיסקין, יועץ מחוז ירושלים של כללית למחלות זיהומיות, שלום הלל. שלום שרה, אחר הצהריים טובים. אנחנו נמצאים כאן בהנהלת מחוז מרפאת קופת חולים כללית. איתנו באמת נמצא דוקטור יאן מיסקין, מומחה למחלות זיהומיות. צהריים טובים, מה שלומך? ערב טוב. סביר. אז באמת בימים אלה אנחנו רואים סוג של התפרצות מחודשת של נגיף הקורונה. יש מה לחשוש, לדאוג? אנחנו רואים מקרים במקומות שלא ראינו קודם. האם זו התפרצות מחודשת? הקורונה לא נעלמה. היא לא תיעלם, ברור לכולנו, עד שלא יגיעו חיסונים. השאלה היא איפה היא הייתה בשבועיים האחרונים? מה גרם לה עכשיו פתאום להתבטא? אלה שאלות שאנחנו די חושבים שאנחנו מבינים, אבל אנחנו רואים פה תמונה חדשה. התחלפה התמונה, עכשיו אנחנו רואים מחלה בקהילה. מה שראינו קודם, מחלה בעיקר בבתי חולים. עכשיו בתי החולים ריקים מבחינת קורונה. אז בתור מנהל חמ"ל מחוז ירושלים, אנחנו שומעים את הדיווחים שמרבית החולים כרגע מתגלים כאן במחוז בירושלים, שאיזושהי היערכות מחודשת, צפי לאולי הטלת הגבלות חדשות? עכשיו בואו נתחיל בהיערכות, כי המגבלות זה כבר לא התחום שלי. יש לנו צורך עכשיו להכפיל פי 2.5 את הבדיקות שנתנו בחודש האחרון, שאנחנו מוציאים החוצה. אנחנו צריכים לחפש מקומות חדשים, לבצע אותם. בגלל שבתי החולים עכשיו יש להם פחות עומס, אז אנחנו יכולים לעבוד יחד עם בתי החולים, וחלק מהבדיקות שלנו לעשות שם, שלא יכולנו לעשות לפני חודשיים. האופי של המחלה שונה. האנשים שחולים בתחילה, ההתפשטות היא בתוך בתי הספר, אבל ברור לנו שהם ידבקו אנשים בתוך המשפחות. והנושא של בידוד מאוד מאוד חשוב כעת. אז בנוגע לבדיקות, משרד הבריאות ממש עכשיו מפרסם שיש סוג חדש של בדיקות, בדיקות דם, סרולוגיות. מה ידוע לנו על כך? מה אתה יכול לשתף את הצופים שלנו? הבדיקה הישנה, נקרא לזה ה-PCR, שזה טכנולוגיה הכי חדשה, זה בדיקה שמסוגלת לחפש את החומר הגנטי של הנגיף. זאת אומרת, אם נרצה להגיד בלעז, ה-RNA שלו. וזה אומר שיש נגיף חי, או לאחרונה היה נגיף חי בגוף שלנו. זה אומר שההדבקה הייתה עכשיו, או שהיא פעילה, ואם אני מוצא לבן אדם את החומר גנטי, זאת אומרת, הוא מפריש בליכה שלו נגיף חי, קרי מדבק. יש בדיקה שאחרי שהבן אדם מבריא, אנחנו יכולים לראות מה שנקרא נוגדנים, זה התגובה של הגוף כנגד הנגיף. וזה קל לנו יחסית לגלות, זה אומר שאי פעם הבן אדם נחשף, אבל זה לא אומר מתי נחשף, ואפילו זה לא אומר אם עדיין הוא מפריש או לא. אם אנחנו מסתכלים על מה שגילינו בשבוע האחרון, אנחנו יודעים שבערך פי 17 אנשים ממה שידענו, אם ידענו על 17 אלף, אז פי 17 מהאוכלוסייה אכן נדבקו ועברו את המחלה, אבל זה סך הכל נותן לנו 3%. אין חסינות עדר, יש עוד הרבה מאוד אנשים שעוד ידבקו במהלך המחלה הזאת. דוקטור מיסקין, באמת לסיום, בתור מומחה למחלות זיהומיות, מה הוביל להתפרצות המחודשת דווקא כאן באזור ירושלים? זה שילוב של כמה דברים. זה שילוב של התחושה בציבור שאין וירוס. אם אתה מסתכל באוטובוס, אתה תראה 60% הולכים עם מסכה, אבל רק 3% אולי מהם המסכה מכסה את האף ואת הפה. אנחנו יודעים שהורידו את המגבלות של נסיעה בשעות העומס, אנחנו יודעים שבזמן החמסין התלמידים לא היו עם מסכות, ואנחנו גם יודעים שהתנאים ברוב בתי הספר לא מאפשרים בידוד אמיתי. יש בתי ספר שהצליחו לעשות את זה, אני מכיר איזה תיכון אזורי שהמנהל נכנס עם המורים, עם התלמידים ביחד, ואין אחד בלי מסכה בכיתה. נכון, אפשר לעשות את זה, זה מאוד קשה, זה אולי מנוגד לאופי שלנו, וזה מן הסתם הביא את ההתבטאות, ואנחנו יודעים שבכל מקום שנחפש, נמצא. דוקטור יאן מיסקין, תודה רבה, שוחחת עמנו. רגע, הלל, אתה שומע אותי? ערב טוב.
הרבה בריאות. כן, אני שומע אותך, שרה, ודאי. אז בוא, אני רק רוצה שתשאל את דוקטור מיסקין. אנחנו שמענו מהוועדה למעקב אחרי הקורונה בכנסת, שיש בעיה חדשה שאנשים לא רוצים להיבדק. האם הוא נתקל בזה? שאנשים חוששים לדעת מזה שאולי יש להם קורונה, ולכן מראש מעדיפים שלא לדעת ולא להיבדק. אז זה באמת שאלה מהאולפן, דוקטור מיסקין. אנחנו קיבלנו דיווחים שיש אנשים שבעצם מסרבים לעשות בדיקות דרך ועדת הקורונה בכנסת, שבעצם הם חוששים גם מלבצע את הבדיקה ובעצם לגלות שיש להם את אותו נגיף. מה ידוע לך על כך? זה מה שראינו בחודש האחרון. הרבה אנשים למדו מהגל הראשון שאם הם ימצאו חיוביים, זה יכול לקחת להם, זה ייקח להם לפחות שבועיים עד שיכולים להיות חופשיים מהנגיף, ואם ימצאו את הנגיף אצלם, זה יכול להימשך גם מעבר לכך. ולכן הם אמרו מראש, אנחנו לא רוצים להידגם. אבל כשזה מגיע לילדים שלהם, הם יודעים טוב מאוד לרוץ, ואנחנו רואים, ראינו תורים ענקיים בטדי ביום חמישי בערב. אנחנו פתחנו מרפאות דיגום עד מאוחר בכמעט בכל הערים בארץ, כדי להיענות לבקשה הזאת. שוב, עם ישראל מדבר ככה שבוע שעבר, מדבר ככה השבוע. דוקטור יאן מיסקין, שוב, תודה רבה לך, שוחחת איתנו. ערב טוב ותודה שבאתם. אז כן, שרה, באמת המסר שיוצא כאן מדוקטור מיסקין, מומחה למחלות זיהומיות, זה לשמור על ההנחיות, זה בעצם מה שככל הנראה הוביל להתפרצות מחודשת. הדבר הזה באמת יכול להציל אותנו בעיקר ברמה הרפואית ולהימנע מהתפרצות מחודשת ואף גדולה יותר נכון. של נגיף הקורונה. תודה רבה, כאן. אלל, תודה. טוב, אנחנו נדבר גם על ההשלכות אולי חיוביות שקרו מהקורונה, וזה עלייה בבקשות לעלייה ארצה, ואנחנו כאן בתוכנית. מי שעוקב יודע שאכפת לנו מאוד מהיהדות התפוצות, ואנחנו כל פעם, בכל הזדמנות, מבקשים לדעת מה קורה שם, ואנחנו נפתח, קודם כל אולי נגיד שלום לאורחים שלי כאן באולפן, זאב גרשינסקי, סמנכ"ל נפש בנפש, שלום לך ושלום לצביקה קליין, כתב לענייני העולם היהודי של מקור ראשון. שלום. תודה שבאתם, ואני רוצה לומר שלום לשיילי צ'יובן בשיקגו, שליחת הסוכנות היהודית בארצות הברית, שלום. ערב טוב. אז את יודעת מה, אולי לפני שנדבר על הקהילה היהודית, אתם נמצאים עכשיו בימים מאוד סוערים, הרבה אלימות ברחובות. בואי תספרי לי את החוויה שלך. נכון. קודם כל זו באמת חוויה מאוד שונה להיות כאן בימים האלה. כל מרכז העיר שיקגו כבר סגור מאז סוף השבוע. מי שמכיר את שיקגו יודע שמרכז העיר מוקף במין נהר כזה, כל הגשרים הורמו. כדי למנוע גישה לעיר, תחבורה ציבורית הופסקה, ואפילו אצלנו בשכונה, שאנחנו קצת צפונית למרכז העיר, בה היו רוב ההתפרעויות, אין כמעט תנועה ברחובות, במיוחד אחרי השעה 5 בערב, יש עוצר כל ערב מ-9 בלילה, וכל רוב החנויות האלה שלא פשטו רגל בגלל משבר הקורונה, חסמו את החלונות שלהם ואת הכניסות בדיקטים. כן, אנחנו רואים תמונות שממש את צילמת ושלחת לנו. נכון. התחושה היא בטח מאוד קשה. סגר של קורונה ואז הסגר הזה, אני מניחה שזה עוד מכה על מכה. כן, התחושה מאוד מאוד קשה, אבל אני גם חושבת שזה שיעור מאוד מאוד מעניין. במיוחד לנו כמשפחה כאן של שליחים להיות דווקא בעת הזו כאן, כשליחים של הסוכנות היהודית. אני רואה את החוויה גם על השליחים שלנו שפרוסים בכל צפון אמריקה, וגם עלינו כמשפחה כאן. כן. טוב, עכשיו בואי תגידי איך זה משפיע על הקהילה היהודית. מה את רואה וכשליחת הסוכנות, האם באמת את רואה התארגנות, כבר לא רק התעניינות בעלייה, אלא התארגנות לקראת עלייה של משפחות? כן. אז קודם כל, באופן כללי, כל קיץ יש איזושהי עלייה במספר התיקים שנפתחים לעלייה, אבל עכשיו אנחנו רואים את זה ביתר סט. אני חושבת שבכל צפון אמריקה המספר לפחות הוכפל. אנחנו מרגישים את זה כאן גם במשרד האזורי שלנו בשיקגו. זה לא דווקא רק משפחות, אנחנו בעצם רואים המון משפחות שרוצות לעלות, גם צעירים, סביב גילאי ה-20 או סוף שנות ה-20 שלהם, וגם הרבה גמלאים. אז זו אותה אוכלוסייה שבדרך כלל עולה, אבל פתאום יש עלייה משמעותית. בבקשות. כשמה את, איזה פתרונות מחכים ממך בעצם לקבל? מה הם רוצים ממך? מה החששות אולי שעולים כשמדברים איתך? אז אני חושבת שעיקר העלייה הייתה בגלל משבר הקורונה. אני חושבת שהם רואים בישראל איזושהי דוגמה טובה
לטיפול במשבר הזה, והם מעוניינים להיות במקום שבאמת מאפשר גם גישה טובה לשירותי בריאות, וגם איזושהי מערכת הרבה יותר תומכת, כאן אני חושבת עם מה שיש כאן, מבחינת הממשל. החששות הן חששות רגילות של עלייה, אבל עם תוספת של כל מה שקורה עכשיו כאן, במצב הזה, אני חושבת שהרבה אנשים רוצים לעלות יותר מהר, וזה מעביר עומס גם עליהם, על מה שהם צריכים להכין לקראת העלייה, וגם עלינו מן הסתם כארגון. ומבחינת הקהילות היהודיות, יש פה תמיכה אדירה באותם עולים. טוב, שיילי, אני מאחלת לך שתהיי ממש ממש עסוקה בענייני עלייה. אמן, תודה רבה. תודה. צביקה, בוא תעשה לנו זום אאוט. דיברנו עכשיו על ארצות הברית, אבל הסיפור הזה הוא כלל עולמי. נכון, בכל רחבי העולם אנחנו כבר התרגלנו, אמנם יש איזשהו גל שני, אבל בסוף אנחנו שולחים ילדים למוסדות לימוד וכולי, והמצב ברוב המדינות בעולם, וזה משפיע גם על הקהילה היהודית, הוא הרבה פחות טוב משלנו. אנחנו מדברים על בצרפת ובאנגליה, מספרים מאוד גבוהים שנפטרים. בצרפת בלבד אנחנו מדברים על כנראה יותר מ-2,000 נפטרים בקהילה היהודית בלבד, שזה פרופורציונלית למספר שלהם באוכלוסייה הוא הרבה יותר גבוה. וגם בתקופה הזאת בצרפת למשל, היה איסור מטעם הרבנים לקיים ברית מילה. היה איסור לאנשים ללכת למקוואות. זה משהו שהוא מאוד מאוד משפיע על הקהילה היהודית, והמוסדות של הארגונים היהודים בכל רחבי העולם במצב כלכלי מאוד קשה, כי הכל פרטי, ברגע שאתה פרטי ואין תרומות ואין הכנסות, המצב הולך ונהיה גרוע, ויש חשש מאוד גדול לבתי ספר יהודים, גם בארצות הברית וגם מקומות אחרים, שאולי הם לא יצליחו גם להיפתח בשנה הבאה. אגב, הם סגורים והם יהיו סגורים לפחות עד ספטמבר. עד ספטמבר זה, אני מניחה שאנשים כבר, שמתעניינים עכשיו בעלייה או רוצים ממש לעלות, זרע העלייה כבר נמצא בתוכם. קשה לי להאמין שמישהו שמעולם לא חשב על עלייה, פתאום בגלל חודשיים קורונה ואולי עוד 6 ימים של מהומות בארצות הברית, אורז את הפקלאות. חד משמעית, אנחנו רואים את זה גם בבקשות עצמם. זה נורא מעניין. קודם כל, בואי נעשה סיכום קצר. ישבתי פה לפני חודש ודיברתי על איזושהי עלייה ואיזושהי מגמה של עלייה. של הביקוש? של הביקוש. דיברת רק על התעניינות, עלייה בהתעניינות. עכשיו זה ממש קורה? אז עכשיו אנחנו בשלב שבו סיימנו את חודש מאי, באמת, כמו ששיילי אמרה, עם הכפלה של מספר הבקשות שהוגשו ביחס לשנה שעברה. אז זה כבר לא איזשהו משהו קטן. יותר מזה. אחרי יומיים בחודש יוני, אני יכול להגיד שזה קופץ עוד יותר. אנחנו מדברים על מקדם הכפלה בתקופה האחרונה, פה אנחנו אקספוננציאלי מקבלים... אקספוננציאלי או איך שאומרים את זה. מדברים על מקדם הכפלה אחר. וכשאני קורא באמת את ההצהרות התומכות של אלו שמגישים בקשה, שאנחנו מבקשים הם להגיד למה עכשיו, או מה מניע אתכם, כולם מדברים על זה, שזה משהו שהם תמיד חשבו עליו. תמיד רצינו לעלות. עכשיו הבנו שעכשיו זה הזמן. הביטוי של אם לא עכשיו ואם מתי, עולה כמעט בכל בקשה שאני רואה. אולי זה צריך להיות הקמפיין. הקמפיין של הסוכנות, הקמפיין של נפש בנפש, אם לא עכשיו ומתי. זה באמת תחושה כזאת שעכשיו זה הזמן ויש איזשהו גל, ויותר מזה, אנחנו מנסים לתת תחושה לכולם שהנה, אם אתם לא מצטרפים עכשיו, אתם מפספסים בעצם, ובואו תצטרפו לגל האדיר הזה ששוטף אותנו. אנחנו פשוט עכשיו... לא רק בבקשות לעלייה, אנחנו קיבלנו בחודש מאי 13,000 שיחות טלפון לארגון כדי להתחיל להתעניין. יש באמת הצפה של התעניינות. אנחנו עכשיו צריכים לבדל. יש גם איזושהי תופעת עדר מהבחינה הזאת של, אוקיי, השכן הזה החליט לעלות, והוא מהכיתה וכולי, אני לא חושב שאנחנו שם, אבל זה מה שאנחנו מנסים לעורר. אנחנו באמת מנסים לעורר בקרב הקהילה היהודית את התחושה של, הנה, בואו, כולם באים, עכשיו זה הזמן. ועדיין, בואו נזכור, אנחנו מדברים על מספרים שהם טיפה בים של יהדות צפון אמריקה. כלומר, הפוטנציאל הוא הרבה הרבה יותר גדול. הפוטנציאל הוא אדיר, ויש פה הרבה מקום לעוד גידול, ואנחנו נחבק את כולם ונקבל את כולם. אני מניחה שיש לכם תוכניות עבודה קדימה. מה באמת הפוטנציאל? הרי אי אפשר יהיה לעלות 6 מיליון יהודים שחיים היום בארצות הברית. אני אגיד באופן גס, מחציתם לפחות, זה בכלל לא מעניין אותם. הערכות שלנו מדברות על זה שפוטנציאל העלייה ביהדות צפון אמריקה עומד על בערך 800,000 עד מיליון יהודים. וואו. מתוך כלל היהודים. זה פוטנציאל העלייה. עכשיו, איך מתרגמים אותו? אתה מופתע מהמספר הזה? עד מיליון? מעניין. לא... זה פוטנציאל של יהודים. וכמה מהם אורתודוקסים?
אני רואה, כמו שראיתי עכשיו בבקשות לעלייה, 55% מהפונים הם אורתודוקסים, מגדירים את עצמם כאורתודוקסים. שזה מספר נמוך יחסית, מפתיע אותי, כלומר... נמוך? כן. אני חושב שגבוה. שגבוה. לדעתי, זה מספר מאוד... סליחה. 800 אלף מספר גבוה, ללא ספק. לא, אני אומרת שאם 45% הם בכלל לא דתיים, זה מאוד מרשים. נכון. אבל זה פחות או יותר מה שאנחנו רואים גם שנה אחרי שנה. אין פה שינוי מגמה גדול. מה שכן, וזה מה ששיילי אמרה, אנחנו רואים יותר ויותר משפחות עם ילדים שמתעניינים עכשיו בעלייה. ופה זה שינוי מגמה. כי אם ראינו יותר צעירים וגמלאים בשנים האחרונות שמגיעים, היום מספר הנפשות פר תיק שנפתח הוא יותר גבוה, מה שמלמד על יותר ילדים, עם משפחות עם ילדים שרוצים להגיע ושמרגישים שזה הזמן עכשיו כן. לארץ. צביקה, אתה הרבה שנים מלווה את כל הנושא של עלייה וקליטה, אפשר להגיד. אז עלייה, אנחנו שומעים עכשיו שיש רבים שרוצים לעלות. האם מדינת ישראל ערוכה לקליטה? לא. נקודה. לא נקודה. תראי, אני חושב שאנחנו מדינה שמאוד טובה בכל הטוקבקים, תמיד לכל כתבה שלי, תעלו לארץ, כן? גם כתבה שלא קשורה לעלייה, מה אתם עושים שם? תעלו לישראל. ואנשים נורא קל להם לכתוב את זה בפייסבוק או בטוקבקים, אבל אנחנו לא באמת יודעים, אנחנו לא... אף עלייה לישראל לא הייתה טובה, כן? זאת אומרת, הקליטה של כולם היא קשה, אני חושב ש... קודם כל, לעבור ארץ זה קשה נקודה. עכשיו השאלה, איך מדינת ישראל עושה את זה קצת יותר קל. ונוסיף לזה את עניין הקורונה, שאני ערך הקודמים, וכל העניין הזה, אנחנו במשבר כל כך גדול, כלכלי, בכל קנה מידה, שאני חושב שזה אולי עוד יותר קשה על העניין הזה. בטח שגם אני יכול להגיד לך שכמות הפניות שאני קיבלתי מחברות נדל"ן ומתווכים שמדברים על הנושא הזה של עלייה בהתעניינות, או שהם רוצים לשווק, אז איך זה ישפיע על מחירי הדיור בישראל, אני לא יודע. אבל אני חושב שמדינת ישראל לא מבינה שהיא צריכה להתאים את העלייה, כמו שנפש בנפש עושים לצפון אמריקה, לצרפת למשל, שזה נושא שגם את עוסקת בו הרבה פעמים, שלא מתאימים להם את העלייה אליהם. כמו שעולי אתיופיה מקבלים סל מסוים שמתאים להם והטבות שמתאימות להם, מדינת ישראל צריכה להשכיל לעשות את זה למדינות אחרות, והם לא עושים את זה. כי מה שנפש בנפש עושים, צריך להגיד, זה בעצם לסייע לאנשים, הם מגיעים, הם יצטרכו למצוא עבודה, הם יצטרכו ליווי בשנה הראשונה, כל הדברים האלה, אתם בעצם... ואני מצטרף למה שצביק אמר, אני חושב שבאמת מדינת ישראל צריכה להבין ש... ההזדמנות שיש פה, ואני לא מדבר רק על צפון אמריקה, כי אני יודע שגם בצרפת יש עלייה של יותר מ-200% בהתעניינות, מדינת ישראל יכולה עכשיו להחליט שהיא מנצלת את ההזדמנות הזאת, ולא מפספסת אותה כמו שהיא פספסה ב-2015 אחרי מה שקרה בצרפת. איך לא מפספסים? אני מבינה שבשבוע הבא יש ועידה של מקור ראשון, שאתה בעצם ככה מרכז אותה בעניין ההשפעה של הקורונה על יהדות התפוצות. זאב, אתה אמרת לפני, כשהיית אצלנו, שצריך לעשות איחוד של הארגונים לעבוד ביחד. יש איזושהי הבנה שצריך לאגם מאמצים? עוד פעם אני אגיד לא. אני אגיד שאני פסימי. אז זהו, במידה אנחנו נעסוק בהרבה נושאים, וגם זאב יהיה שם, ואנשים טובים ואחרים שידברו לנושא הזה, ולא רק על עלייה, גם על חיזוק המודעות כאן בישראל לקהילות היהודיות, אבל לשאלתך, אני אגיד שייתכן, ואנחנו צריכים להפריט במידה מסוימת את סיפור העלייה. כי... כבר נפש בנפש זו הפרטה, בעצם. הפרטה, למרות מובן, שאני מניחה שאתם מסוים. מקבלים תקציבים ממשלתיים, נכון? זה התחיל נכון, כמשהו במובן, פרטי ש... לא להפרט, זאת, אני אומר, במידה מסוימת, נכון. במידה מסוימת, כן לקבל תקציבים מהמדינה, אבל בסופו של דבר, אם הם יכולים לפנות לאנשים בשפה שלהם, בצורה שהם, בשירותיות שאין לצערי, במשרדי ממשלה, כי משרדי ממשלה הם משרדי ממשלה, כן? כן, אבל לא ניקח את הקרדיט, למשל, משיילי, שעושה עבודה מדהימה, כלומר, שליחה סוכנות, שזה... אבל זה גוף ממלכתי. מדינת ישראל כמשרד ממשלתי, אם הוא אמור לפנות לאזרח ולתת שירות, הוא יעשה את זה פחות טוב מגוף שכאילו תחליטו הוא לעשות את הדבר הזה ולהתאים את עצמו לכל מדינה. אנחנו כולנו מכירים את הפוליטיקה ומשרדים ממשלתיים, זה דבר... לא כל כך נעים תמיד, ומתחלפים שרים, ומתחלפים אנשים, וכולי, וייתכן, ואנחנו צריכים באמת להפוך את זה למקצוע יותר מדויק, ובמובן לאותם. איזשהו אאוטסורסינג, עוד שנייה אחת, אנחנו דיברנו עכשיו על צפון אמריקה וצרפת, קהילות מאוד גדולות. הקהילות הקטנות, אתה יכול, נשאר לנו ממש שתי דקות, לתת לי דוגמה לקהילה קטנה שמעוניינת לעלות, אבל יש לה חסמים. אני יודעת למשל על יהודי מרוקו, שמאוד מאוד קשה להם לעזוב, כי הם צריכים להכשיר שם את כל הרכוש. תן לי דוגמאות. אז קשה לי לחשוב על קהילה ממש קטנה, אבל אני יכול להגיד על הקהילה של יהודים בצרפת, אוקיי? למשל,
הסטיגמה שלנו זה שיהודי צרפת הם עשירים, ויש להם דירות בתל אביב ליד הים, או בירושלים בשכונת בקה. והאמת היא שרוב או אחוז ניכר מיהודי צרפת הם משפחות במעמד סוציו-אקונומי נמוך, משפחות, דירות רווחה, דירות של המדינה, הם לא מסתכרים במשכורות גבוהות. והם יצטרכו לישראל, הם לא יגיעו לישראל בדיור ציבורי. מילה לסיום. בסופו של דבר מדובר בסדר עדיפויות. מדינת ישראל צריכה לקבוע את העלייה ואת ההזדמנות הזאת בסדר עדיפות גבוה, כי לא רק הציונות כמובן שמאחדת את כולנו ובסוף בית לאומי לכל יהדות התפוצות, אלא את יודעת מה? זה גם כלכלי למדינת ישראל, כי בסופו של דבר כל עלייה שעלתה לישראל בסופו של דבר היוותה איזשהו בוסט כלכלי למדינת ישראל, ויכול להיות שאחרי הקורונה זה מה שאנחנו צריכים. וגם דמוגרפיה זה גם דבר חשוב. נכון. תודה רבה, זאב גרשינסקי, צביקה קליין, תודה שהייתם איתנו. עשינו רשימה ארוכה למדינת ישראל בתוכנית הזאת, כל הדברים שהיא צריכה לתקן, אנחנו נמשיך לעשות את זה גם מחר בשעה 6, יהיה לכם ערב מצוין, להתראות.